הגמרא אומרת, עד איכן מורה אב ואם. עד איפה? אפילו נטל ארנקי בפניו. יש לך ארנקי 100,000 דולר. וזרק אותו למים, לא יחלימו. שתוק. מה? בונה, אני מתאבד עליו, כבוד הרב. טוב, אז אתה בבעיה. נכון, הוא אומר, אתה יכול לתבוע אותו בבית דין. מותר לו לתבוע אותו בבית דין, שהוא יבד לך את הכסף. אבל אין לך שום רשות לפגוע בו ולצאת עליו ולקבוע. אז כאלה אומרים, בוא נה, עמדתי את אבא שלי במקום, יצאתי עליו. מה זה יצאת עליו? תגיד לי, מה זה, כי תצא למלחמה, לא יביא לך? זה אבא שלך, יחמר. מה איפה אתה חי? תעצור שנייה, בן אדם זה אבא שלך. מינימום של דרך ארץ. מינימום של כבוד. מינימום של ערכה להוריך, מולידיך. אלה שגידלו אותך ונעינו אותך בעגלה בלילה כשבכית והיית פעפוס כזה קטן, היום נהיית ברוך השם ויצא העגל הזה. אבל אל תשכח מאיפה התחלת. אל תשכח מי נהיית אותך בעגלה בלילות שבכית, מי כיסה אותך בלילות הקרים, מי ישב לחכות אותך מאחורי הדלת שאחרת, מי ישב ודאג וכמעט בכה, מי לקח אותך לבתי החולים, מי לקח אותך לחופה, מדאג להביא טרף הביתה שיהיה לך מה לאכול, מדאג להביא טרף הביתה שיהיה לך כסף, לקח אותך לבית ספר שתלמד ולא תצא טמבל לאבא ואימא שלך, מי לקח אותך לטיפת חלב, מדאג לגדילה שלך, מי היה לך לקח אותך לרופא שיניים שקבעו לך השיניים, שילם בטבין ותקילין אבא ואימא שלך, ויש לך טענות למה ולמה ולמה ולמה, לזה קוראים בן אדם? בושה וכלימה, בושה וכלימה. אמינו לי ידידיי, אם בן אדם היה מתבונן היה בוכה. אתם יודעים מתי אנשים בוכים? כשאבא מת. אז הוא נזכר בכל מה שטויות שהוא עשה לאבא שלו. אבא צריך למות בשביל שתזכור שאתה בבעיה איתו? או שחלילה אמא שלך צריכה למות? מה זה? שהוא חי תכבד אותו. לא חשוב שהוא מתה בוכה, זה כבר מוכח שלי. שהוא חי תכבד אותו. שהוא חי תאריך אותו. תעשה להם כבוד. תעשה להם נחת. מסופר על החפץ חיים. כמובן זה החפץ חיים. חיים, אני זוכר מזה, אחד הגדולים, היה לו כאבים, או שזה נראה לי, היה לו כאבים עצומים, והוא נזהר כשהוא ליד ההורים שלו, כאבי בטן נוראים, לא לעשות אה, למה? הוא אמר, אם אני אעשה איי, זה יחב לאמא שלי ולאבא שלי אסור. מה שלומך? ברוך השם, מצוין, והוא מתאפק לא לצעוק, שהם לא יצטערו.